מתנהגת, תגידי לי? מה, את כלב? מה את נושכת? אני מצטערת, טוב? לא, לא טוב. מה את חושבת, שהנשיכה של ציפי תעבור לה כי את מצטערת? את יודעת מה? מי שמתנהג כמו כלב מקבל יחס של כלב, את לא נכנסת היום הביתה. אני כן. לא, את לא. לא, את לא. את ישנה היום בחוץ, את שמעת אותי? תני לי להיכנס! לא, אני לא אתן לך כי את ישנה היום בחוץ. מי שמתנהג ככה ישן בחוץ. תני לי! מה את תיזהרי ממני? מאיה, מה זה? מה את עושה? לא! שלא תעיזי, אם את זורקת את הסנדלים, אני לא יודעת מה אני עושה לך. מאיה! אם את זורקת את הסנדל השני, זה הסוף שלך. את שומעת אותי? שלא תעיזי לרדת משם, את שומעת אותי? שלא תעיזי לרדת משם בלי הסנדלים. מצידי שתישארי שם כל הלילה, אבל בלי הסנדלים את לא יורדת. אני שונאת אותך ואני לא רוצה יותר לראות אותך בחיים שלי, בחיים.